Et quand je donne ma langue au chat, je vois les autres tout prêts à se jeter sur טוב, אתם שומעים שאני מצונן? וזה הזמן לדבר על החורף בגינה. אחת, זריעה של זרעים. אם אספתם שנה שעברה באביב, בחורף, זרעים, זה הזמן לשתול אותם. אפשר גם לקנות במשתלה צמחים עונתיים לחורף, או פקעות, בצלים, זה הזמן לשתילות חורף. 2. ייזום עצים. בחורף יש לנו רוחות עזות שיכולות לשבור לנו את הענפים. זה הזמן לקצץ מהעצים, ענפים שנראים לכם בזוויות כאלה, אופקיות, זה הזמן לחתוך אותם. גם כן, לשים לב אם יש לכם עדניות במרפסות או דברים כאלה, שלא ייפול לנו על הראש. תודה. 3. תכנות של המחשב השקעה להשקעה של חורף. אני ממליץ על פעם בשבוע חצי שעה השקעה בחורף, למקרה ולא יהיה לנו גשם. מדשאות, אפשר להפסיק את ההשקעה לגמרי, גדלות בקיץ, וגם להתחשב בצמחייה שנמצאת מתחת לגג. אם אנחנו מפסיקים את ההשקעה, צריך לוודא שגשם יגיע לצמחים שנמצאים מתחת לגג. 4. עצים נשירים. עצים נשירים זה עצים שבחורף, עם ירידת הטמפרטורות, גם אני מצטנן, אבל הם מורידים את העלים שלהם, ובעצם יש אנשים שיחשבו שהם מתים. הם לא מתים, אל תורידו אותם. זה הצמחים הכי יפים בגינה בדרך כלל. ואם יש לכם גנן, תיידו אותו, שזה צמח נשיר, שלא יוריד אותו. 5. אדמה חשופה בגינה. אדמה חשופה בגינה תביא לנו עשבים. אנחנו רוצים להעלים אדמה חשופה על ידי חיפוי קרקע בצורה של ירייה, בצורה של טוף, בצורה של חלוקי נחל. אפשר לשתול צמחים עד שלא נראה אדמה חשופה, שתביא לנו עשבים בהמשך, שיביאו לנו גנן שיוריד את העשבים בהמשך, שיקח לנו כסף, ואנחנו רוצים להיפטר מהגנן. אפשר גם לרסס, זו אופציה שאני פחות אוהב. בהצלחה.